את התחושות של כולנו. שלמה המלך אמר, עין במר בוכה ולב שמח. לומר את האמת, אני כבר התרגשתי כאן, בכיתי, הזלתי דמעה, ובאמת 30 שנה לחוות את כל החוויות. זה כולל עבודה, כולל חברה, כולל שמחות, כולל עצב עם האדם היקר הזה. זה פשוט מדהים. היינו בהרבה רבדים. התחלקנו התחלקנו, נכון, לא החלקנו, התחלקנו. בהרבה צורות של פעולות ומשימות. למדתי מהבן אדם, למרות שאני יותר מבוגר ממנו בשנים, אבל למדתי ממנו הרבה. למדתי מהעצות שלו. השכלתי, כלומר לי לא היה, כשבאתי למועצה להיות סגן וממלא מקום, לא היה מי שייתן לי את הזה, ואתה צריך לשמוח בזה. אני נכנסתי לאש, ומה שלקחתי, לקחתי אליי. כלומר, כל משימה שהייתי צריך, הייתי צריך לצרף אותה אליי, כי אמרתי, אני לא יודע מי עושה את זה, אז אוקיי. מי שלא ביצע את המשימה הזאת, אני לוקח, וככה המחלקה שלי נבנתה. ואני אומר לך, אני מאחל לך, אנחנו נמצאים בפרשת ויצא. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. אני מאחל לך, יעקב הלך למשימה חיובית, הוא הלך לשאת אישה. כי ככה ציווה עליו יצחק. אתה הולך למשימה שאני יודע, זאת משימה שכל אחד מאיתנו היה רוצה. דרך אגב, כבר קניתי כמה... נוספתי למליאות. אני לא יודע אם מותר לי לזכות, תגידו מה... תראו לעצמכם שאני זוכה מחר מדקה. אבל זאת תהיה הבדיחה, אבל בסדר. אני מאחל לך, באמת, הצלחה בדרך. היית לי חבר, היית לי אח. אנחנו בדרך ארוכה, והשכלנו להביא את היישוב לאן שהוא נמצא היום. אתם לא יודעים, ואני חייב לומר את זה. כשנבחרתי בפעם הראשונה בבית דגן, אני באתי עם תעשייה אווירית, עבדתי שם כ-20 שנה. וביום הראשון שלי, פה בבית דגן, ואת זה אמר זוהר, כאילו בשנות ה-70, ה-80, הסתכלתי מהחדר של רפי, וראיתי פה, אני גר בשכונה שהיא יותר פנימית בבית דגן, אני לא חי את היישוב, אני בא, הולך בבוקר, עוזר בערב, לא יודע מה קורה. ואני רואה כמויות אדירות של מוניות נכנסות בבית דגן, ולא הבנתי, חשבתי שיש תחנות של מוניות פה. רק בסוף הסבירו לי מה זה. והיום כשאני מסתכל על בית דגן, כולנו ידענו מה זה, ואמרתי לאן הגעתי כאילו, איפה הייתי? כלומר, בכלל לא חוויתי את החוויה הזאת של לראות את הכמויות האלה. והיום, ברוך השם, המוניות שמגיעות לאסוף נוסעים ולהחזיר נוסעים. וזה משמח. אנחנו סך הכל באמת יישוב שנמצא בצנטר של המדינה שלנו. יישוב יפה, יישוב מוערך, והכל בזכותו של אלי דדון, שבאמת דאג למצב אותנו בתוך היישובים המוצלחים בארץ. ואני מאחל לך הצלחה, לך ועשית זאת. ולך זוהר, איך אומרים? עלה והצלח, יש לך ממי, ואנחנו נהיה לך לעזר, אל תחשוב, אנחנו... דרך אגב, אני כבר התחלתי לקבל טלפונים מזוהר, מה עם הביוב פה, מה עם... רבק, עזוב אותי.